1, 2, 3, 4. היום הזה הוא התחלה, בדף חדש אתה נוגע. ביום הזה תישא תפילה, תדע שיש מי ששומע. אל תוותר מיד ויש לך מרחק ללכת. אל תוותר מיד אם לא עכשיו אולי עוד שנה. עולם. היום הזה הוא התחלה. סליחה. לא משנה, תמשיך. תחשוב אתה יכול אחרת, והתשובה לשאלה בתוכך היא מסתתרת. אל תפחד עכשיו, האמונה אותך שומרת. אל תפחד עכשיו, אם לא עכשיו אולי עוד שנה. עולם מוזר, כולו